שלום, היום אני אתן לכם טיפ איך להימנע מחתיכות הפרי. קודם כל, נביא כוס. אוקיי, לכולנו קרה שרצינו לשתות מיץ תפוזים כדלהלן, ופשוט, תראו מה רשום פה, רגע זה באנגלית, משקה קל תפוזים בתוספת חתיכות הפרי. זה מגיל, נכון? זה נתפס לך כזה וזה גרגירים כאלה. אז אני מצאתי פתרון מאוד פשוט. אנחנו ניקח מסננת כדלהלן, נניח אותה על הכוס, ופשוט ניקח את המיץ תפוזים עם חתיכות הפרי, כן, זה נורא חשוב, תשימו לב שזה עם, כי אם זה בלי, אז סתם אנחנו מבזבזים פה. אנחנו פשוט נמזוג, וכפי שאתם רואים, החתיכות פרי נשארות למעלה, ויוצא לנו נוזל רווי ויטמינים ללא חתיכות הפרי. עכשיו, יש לנו פה המון מיץ בתוך החתיכות הפרי שנשארו למעלה, אז פשוט ניקח כפית ונערבב, וכפי שאתם רואים, יוצא לנו פה אחלה של בחלה של מיץ תפוזים. עכשיו, מה עושים עם החתיכות פרי האלה? נלך, נרוקן אותם בזה, בכיור. אתם לא רואים, אבל אני מרוקן עכשיו את החתיכות פרי בכיור. אני מחזיר את זה, וחוזרים על התהליך עד שמקבלים כוס מלאה, או עד שכבר לא בא לכם לשתות יותר. בחיפה.